איזה יופי של שימור, גם שכונת חצר, גדולה יפה, גם המבנה למעלה למעלה גבוה, ממשיך פה על הצדדים, פשוט וואו, בית ציידוף, בית ציידוף הידוע בהשקעות שלה עוד מימים ימימה, דורות אחורה ועד ימינו אנו, ומפה אפשר לצאת החוצה לכיוון רחוב יפו, נושא כל שכונת ציידוף, הישנה היפה והטובה, בנויה על גדות רחוב יפו. יוצאים החוצה, הנה רכבת הקלה, אפשר לראות את הכניסה מאחור, כל השערים האלה שהן חנויות, חלקם פתוחות, חלקם סגורות. ומעבר לרכבת הקלה, זוהים כבר שהגענו לאזור מחנה יהודה. גם השכונה, שדרך אגב השכונה יותר שמאלה, אזור הבניין, לעומת השוק מצד ימין, שזה השוק של מחנה יהודה. עוד כניסה לבתי סיידוף מהצד.